בוקר טוב לכל החברות היפות שלי שאני אוהבת המון. תקשיבו, זה אכן בוקר מרגש. למה? לא קורה בו כלום, אני פשוט מתרגשת מזה שהצלחתי לקום ב-6 בבוקר מהמיטה. היום יום שני, ואמרתי ככה, אני אתחיל ולוג של בואו נתחיל את השבוע ביחד. אז אתמול גם התעוררתי מוקדם, הייתי באימון בחדר כושר, די מת. כל כך כאילו, אני שונאת את זה, שאני לא באמת, כאילו הרגשתי שבא לי כאילו לפתוח מצלמה וכאילו להתחיל לשתף. אני יודעת שלפעמים בגלל שאני פה ביוטיוב אז כן אני אמורה לשתף גם את הרגעים האלה שבא לי למות, אבל אמרתי אני קודם כל אתחיל את החזרה שלי באופן מתון מבחינת החדר כושר, ורק אז אני אתחיל לצלם כזה את האימונים שלי כמו שהייתי עושה פעם. אתמול גם הייתי בסופר וקניתי מלא ירקות ודברים בריאים ופשוט שיהיה לי לאכול, כי אני גם כל השבוע הזה בבית, בגלל שהחל משבוע הבא אני סטודנטית, אז אני נותנת לעצמי ככה שבוע אחרון לפני שאני יודעת שאני נכנסת למרוץ בלתי נגמר, ואנחנו עוד מעט נשב ונדבר על זה. אני כן לוקחת את הזמן שלי, אני כן פתאום שמה לב שאני באמת מהלב שלי רוצה לשנות את ההרגלים שלי ולהתחיל לקום מוקדם מאוד בבוקר. כי נניח עכשיו קמתי היום ב-6 בבוקר, 6:30 כבר הייתי על המסלול הליכה, ב-8 כבר נכנסתי רגע לסופר, עכשיו סתם ערכתי את הזמן בבית, אני לא אשקר, כאילו כי יש לי הרבה מטלות שאני צריכה לעשות עכשיו, וזאת אני הקלאסית, ברגע שיש לי מטלות אני מתחילה פתאום לקחת את הזמן ולשבת יותר בטיק טוק, וכאילו קומי, תעשי משהו עם החיים שלך. ואני גובעת ברעב, וזה בעיה שאני אצטרך לפתור אותה ממש כאילו, לא יודעת, אני לא יודעת מה לעשות, כי עכשיו אני רוצה להפוך להיות בן אדם של אימוני בוקר, בין אם זה ריצות, בין אם זה הליכה, בין אם זה יוגה, בין אם זה אימון כוח, לא משנה. פשוט בגלל שאני אתחיל עוד מעט להיות סטודנטית, לא יהיה לי זמן, אנחנו נדבר על זה. בגלל שכביכול אני מתחילה את הלימודים עוד שבוע, ואני גם אשלב עם זה עבודה, והלימודים שלי הולכים להיות מאוד תובעניים, אני יודעת את זה. אני רוצה שגם יהיה לי זמן להתאמן בתוך כל זה, אז האופציה היחידה זה באמת לקום מוקדם. הבעיה היא זה שאין לי גם את הזמן לקום, כאילו נניח קמתי ב5 בבוקר, אני אמורה כאילו לפני אימון לאכול משהו, כי הגוף שלי אני מרגישה, הוא פשוט מתפרק לי תוך כדי האימון. אתמול ראיתי פרפרים, אני פשוט עושה אימון ואני כאילו אוקיי רגע שנייה, צריך רגע לנשום לתוך זה, כי אם לא אני לא מצליחה. לשתות על בטן ריקה אני לא מצליחה, זה לא נעים לי, זה לא נעים לי כשאני שותה על בטן ריקה, זה עושה לי, לא יודעת, זה לא כיף לי. אז עכשיו אני צריכה למצוא מה לאכול בבוקר, ובכלל להגיע למצב שאני רוצה לאכול בבוקר, כי לא בא לי, זה כבד לי נורא. אני ממש לא רוצה לאכול בבוקר, אבל צריך למצוא איזה פתרון. אז עכשיו השעה 9 בבוקר, ואחרי ההליכה אני גובעת. אני יכין איזה, אני כאילו אומרת יוגורט, אבל לא קניתי יוגורט, אבל יש לי גבינה לבנה. ועכשיו הייתי בסופר וקניתי פרי, קניתי בננה. היום שלי סופר ארוך. את הסקין, אימא'לה. איך אני אוהבת, למרות שיש לי התפרצות חדשקוני מטורפת, ואני אלכם את האמת, זה מעיד, ואני יודעת שזה בגלל המצב הנפשי שהיה לי בימים האחרונים. אני ארגיע את הלול תרנגולים שיש לי בבטן, מרוב שאני מרגישה שהקיבה שלי מקרקרת, זה מה שקורה שם נראה לי. אז נלך לאכול, ואז we gonna talk. וואי, אני פשוט נלחמת עם עצמי. אני חייבת לשתות מים, וזה לא קורה. אני חייבת כאילו משהו שידחוף אותי לשתות מים. בדרך כלל אני משכנעת את עצמי שזה לקנות בקבוקים חדשים, אבל לא. זה לא באמת עוזר. זה לא באמת עוזר, זה סתם התמכרות מטומטמת לבקבוקים, ואני בכלל לא יכולה לשתות מים. תקשיבו, אני רוצה להכין לי עכשיו יוגורט, אבל כמו שאמרתי, יש לי רק גבינה לבנה, לא משנה, אני אוהבת שילוב של מתוק ומלוח. אני עשיתי לעצמי בתאילנד מתנה וקניתי את זה לעצמי. את הסט סבונים הזה, אבל קניתי אותו רק בגלל שרציתי משהו אחד. בזה אני רוצה לצלחת את הגבינה הלבנה שלי. זה עשוי מקוקוס אמיתי. זה בטח יישבר בשנייה שזה... קיצר, איזה יפה. האמת שאני רוצה לקנות לי כזאת צלחת קוקוס, מוכרים אותה גם בשיין. פשוט זה עולה 30 שקל לצלחת קוקוס. אני מבינה כאילו את עניין הייצור, אבל 30 שקל לצלחת בשביל גבינה לבנה. אני אוכל מהקופסה של הגבינה וזהו, למה 30 שקל? סתם, אני צוחקת, כי בסוף אצלי הרבה מההרגלי האכילה שלי זה כי אני אוהבת אוכל שהוא יפה והוא נראה טוב, אז כאילו בסופו של דבר חשוב לי גם להשקיע נגיד בכלי יפה. בסוף זה ישתלם, אני ארצה כנראה לאכול יותר בריא. אני מסתכלת על הצלחת עכשיו, בא לי למלא אותה ביוגורט, לא בא לי, עכשיו יש לי פה קריות, לא בא לי לאכול קורנפלקס קריות, בא לי יוגורט יפה כזה.
ונשטוף אותם. עכשיו, אני כן צריכה לאכול את כל הכמות הזאת בשביל החלבון. איזה כיף. נסעתי היום לסופר במיוחד כדי לקנות בננה, שיהיה גם קצת מתוק. חבל שאין לי עוד פירות. וואי, עוד מעט מתחילה עונת התותים. אני אוסיף קצת זירי צ'יה. קצת כזה. תראו מה יצא לי. לא, סליחה, אי אפשר. בנות, אם עוד לא ניסיתם לשים על גבינה לבנה תוספות מתוקות, אתם מפספסות. אני אוהבת לאכול את הגביע של הגבינה הלבנה כי יש בזה חלבון. זהו שאני אוכלת קוטג'. גם קוטג' אני אוהבת הרבה פעמים לעשות עם דבש וקינמון, זה נדיר, זה קבוע, אני בחורף אוכלת אותו. כי כשאת בחיטוב, מה בא לנו? סינבון כזה, חורפי, עסיסי. במקום בזה אני מוציאה קוטג', ושימו לב שאם אתם בחורף רוצות את התחושה של הסינבון, אז צריך להוציא את הקוטג' מהמקרר לאיזה שעה. אני יודעת, יש כאלה שלא אוהבות, כאילו הן מפחדות שזה יתקלקל, אבל חורף, אם תוציאו אותו רגע לטמפרטורת החדר, אז הקוטג' כבר לא יהיה קר מהמקרר, הוא כבר קצת יהיה בטמפרטורת החדר, ואז שמים קינמון, וזה פשוט, כשאת בחיטוב, תאמינו לי, אם את מדמיינת מספיק חזק, זה יכול להיות כמו סינבון. תקשיבו, זה אחד הטעימים. וזהו, מה רציתי לספר לכם? אני אסביר לכם מה קרה. לפני שטסתי לתאילנד, ועוד כשהייתי במילואים, מי שפה מתקופת המילואים שלי יודעת כאילו שזה המון זמן אחורה, כבר שם עשיתי את ההחלטה ללכת ללימודים השנה, וגם שם התחלתי כבר כזה לספר שאני אתחיל לימודים, ואז פתאום אני מגלה שאני כל הזמן אומרת, אני אהיה סטודנטית, אני אתחיל ללמוד פה, ואני לא באמת אמרתי מה אני אלמד, לא הסברתי ולא הרחבתי לכם, ואני בטוחה ויודעת שזה מעניין פה אנשים, ואני אישית הייתי מאוד רוצה לראות תוכן כזה בארץ, של בנות אחרות שהיו מספרות על הלימודים שלהם וזה למה גם עכשיו הרבה מהתוכן שלי באמת יהיה גם על לימודים, כי בסופו של דבר החיים שלי יהיו מאוד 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 סביב זה, כי בחרתי בלימודים שמעבר לזה שאני הולכת למכללה ולומדת, אני גם מגיעה הביתה ופורסת הכל בבית, וצריכה לבנות דברים בבית. אז אם עדיין לא הבנתן, בעוד שבוע אני הולכת להיות סטודנטית להדריכלות. תקשיבו, כשאני אומרת את זה אני כאילו לא מעכלת, וזה פיזית החלום שלי מגיל 16, ויש לי אנשים במשפחה שיכולים להעיד על זה שאני הייתי בת 16-15 כזה, ואמרתי וואי, אם הייתי יכולה להיות מעצבת פנים. עכשיו א' כל, יש לי צד במשפחה שהוא כזה מגיע מעניין הרפואה, כל הדורות שלי אחורה זה מלא רופאים, וכאילו בי זה נעצר כרגע, כי אני לא, מהר מאוד הבנתי שאין לי באמת את היכולת לשבת לא, אני לא חושבת שזה יכולת. אם הייתי רוצה והייתי מכוונת לשם, כנראה שכבר מגיל צעיר הייתי מיועדת ויודעת במוח שאני הולכת לעשות את זה וללמוד רפואה. אבל סורי, זה אף פעם לא היה תחום העניין שלי, כאילו אף פעם לא באמת עניין אותי. אני מגיל 13 הלכתי לעבוד כמדריכה בחוג התעמלות. אני מגיל 13 נדלקו לי העיניים וידעתי שאני הולכת להיות בעבודה הזאת כל החיים שלי. אני אומרת על זה כל הזמן, אבל אני אזכיר עוד פעם, או למי שלא יודע, אני הייתי אמורה להתחיל בווינגייט, לימודי חינוך גופני והוראה, והתקבלתי למכללה ועברתי לגור בנתניה. זה היה אמור ממש לקרות. השתחררתי מקבע מהצבא בדיוק שבוע לפני הלימודים, והכל הלך לפי התוכנית המסודרת. ואז באופן מפתיע קורה השביעי לעשירי, מן הסתם שהחיים של כולם השתנו מקצה לקצה, וגם שלי, כשאני בכלל זומנתי למילואים. ואז דחיתי את הלימודים לשנה אחרי, ואז פתאום שנה אחרי אני קולטת ואני אומרת, טוב, אולי החלום שלי של גיל 13 זה לא מה שאני רוצה לעשות עכשיו? למה אני מדברת על זה? דיברתי על משהו אחר לגמרי, אלוהים, איזה קשב. בקיצור, אני כבר אסיים את מה שיש לי להגיד. אני עצבנית על עצמי עכשיו. בקיצור, הייתה לי שנה שהייתה מאוד מאוד מבולבלת בשבילי, כי אני כן מגיעה ממשפחה שחינכה אותי ולימדה אותי כמה זה חשוב להשיג השכלה, ושכן יהיה לי מקצוע. אבל אתם יודעות מה זה התחושת חוסר אונים הזאת? שידעתן מגיל 13 מה אתן רוצות לעשות, והלכתם כל החיים לפי המסלול הבטוח הזה, כי ידעתם שזה מה שאתם עושות. אתם יודעות מה זה יום אחד בעיר לגלות שזה פתאום אולי לא הכיוון שלי, אולי פתאום לא מה שמתחשק לי? ואז החיים שלי משתנים, ואני מוצאת את עצמי בת 21, ואין לי מושג כאילו לאן אני ממשיכה מכאן, וזה תסכל אותי, כי
אני לא יודעת, אני חושבת שזה אפילו יותר מתסכל. יש אנשים שגם ככה בגיל 21 לא ידעו ולא היה להם שום כיוון למה הם הולכים לעשות בחיים. אבל אותי זה תסכל יותר, כי בן אדם שיש לו מסלול בראש והוא בנוי לפי המסלול הזה כבר מגיל 13, ופתאום ביום אחד בעיר הוא מבין שזה לא... אולי לא, כאילו אולי זה לא החלום, אולי אני לא רוצה את זה, אולי שכנעתי את עצמי בראש שאני רוצה את זה. אני בכלל שהתקבלתי למכללה, כאילו המשפחה שלי אמרה לי, טוב, זה לא רפואה, אבל לפחות זה משהו, כל הכבוד. ואז כבר בגלל שהם הבינו שאין מה לעשות, אני אהיה מורה ואני אלמד הוראה, אז כבר התחילו ככה לשווק אותי, הנכדה שלנו היא תלמד הוראה, ואז כבר אני אהבתי את הרעיון שכולם שמחים וכולם מדברים על זה. ואז הבנתי שאני אהבתי את הרעיון שכולם שמחים שאני הולכת ללמוד לפחות משהו, אבל פתאום אני מבינה שאני לא רוצה להיות מורה. כאילו, זה סבבה שאני שמחה שהם מדברים ושימחתי אותם שאני הולכת לפחות להיות מורה, אבל כאילו בשבילי פתאום אני מבינה שאני לא רוצה להשקיע את כל החיים שלי ולקום ב7 בבוקר ולהיות בבתי ספר. זה פתאום כאילו תפס לי סוויץ' כזה בראש. ואני מאוד מעריכה מורים בישראל. הבעיה שאנשים אחרים לא מעריכים, ילדים יורקים להם בפרצוף, משרד החינוך יורק להם בפרצוף, ההורים יורקים להם בפרצוף. אמרתי sorry, not sorry, נראה לא, אני הבנתי שלא בא לי. חוץ משיגידו לי שיש חופשים ויש תנאים, בסדר. אני אמצא עבודה שאני אבנה את החופש של עצמי בעזרת השם. בקיצור, מפה לשם, אז השנה הזאת שהייתי נורא מבולבלת, זה גם השנה שעברתי לפה, לטבריה. אני בעיר חדשה, אני מצאתי עבודה חדשה, אבל אני מרגישה כמו כלומניקית. סבבה, אז אני קמה כל יום ב8 בבוקר ועובדת במשרד. So what? כאילו, מה? היה לי גם סרטון שדיברתי על זה, אבל התחילה לי ממש מין חרדה כזאת שאני כאילו צריכה לרדוף כל הזמן ושאני לא נמצאת מספיק במקום שהייתי רוצה באמת להיות בו, והייתי רוצה כבר להיות שנה שנייה בלימודים. זה היה נשמע לי הכי אידיאלי עכשיו. תחשבו מה זה עוד שבוע להתחיל כבר שנה שלישית בתואר ראשון. מטורף. אני בת 23, זה היה יכול להיות מטורף, אבל זה לא קרה. אני יכולה לכעוס שזה לא קרה. אני יכולה לכעוס על עצמי שבחרתי בסוף ללכת עם הלב שלי. אני לא יכולה לכעוס על עצמי, אני צריכה להגיד תודה לעצמי, שאני נאמנה למה שאני בוחרת, שאני הולכת רק בדרך שלי. ואז אחרי הדיכאון הזה שקצת חוויתי, התעוררתי לעצמי ואמרתי, אוקיי, אל תשבי ותתרכבי פה עכשיו, בואי נחפש מה אנחנו כן יכולות לעשות. ומהר מאוד הגעתי לדבר הזה שתמיד יש לי בלב ותמיד אני חוזרת אליו. זה פשוט איך אני זוכרת מתי זה קרה. קרה במועד של בן זוג שלי. אנחנו נסענו למלון קינג ג'ורג' בתל אביב, מלא. תקשיבו, אני שילמתי שם כל כך זול, מבחינת, לא, זה לא זול, אני לא יכולה להגיד שזה זול, אבל הרגשתי שם כאילו אני נמצאת במלון כאילו של עשירים, וזו התחושה שהעיצוב שם גרם לי להבין. ברגע שדרכתי במלון, ואני מסתכלת פשוט, אני אומרת, וואו, כאילו איך המקום הזה גורם לי להרגיש, לבן אדם פשוט, המקום הזה פשוט גרם לי להרגיש וואו. ואז אני אומרת, איזה כוח מטורף יש לעיצוב. ואז אני אומרת, איך הייתי רוצה להתעסק בזה. מיד אחרי ששבנו הביתה מאותו המלון, אמרתי זהו, אני אבדוק מכללות, עניינים, אני אבדוק במרכז, אני אבדוק, כי אני לא ידעתי שיש לי פה בכנרת. וזה למה אני אומרת שתבינו כמה המיקום שלנו בחיים וכמה הדיוק של הבורא הוא לא מכוון אותי לפה סתם. מה אתם חושבות? כשאני הכרתי גבר מטבריה ועברתי לגור איתו פה, סבבה, אני יכולה להגיד שעברתי לגור ושמחתי שיש לי פה כנרת מבעד לחלון, שאני יכולה לעשות הליכה בכנרת כמו שעשיתי היום, אבל בסוף לאלוהים היו תוכניות הרבה יותר גדולות בשבילי מאשר סתם לצפות מהחלון בכנרת. הוא פשוט ידע שפה אני אמצא את הייעוד שלי, ופה אני אמצא את מה שאני ארצה להתעסק בו, ופה רבע שעה נסיעה מהבית יש לי מכללה שיש בה לימודי אדריכלות. אם זה לא, אני לא, כאילו, לפעמים אני מפחדת, כי אני באה ממקום שלא לימדו אותי להיות בן אדם מאמין, וכאילו, כל צירוף מקרים, ואל תתלהבי, שום דבר, לא סתם. לא סתם הייתי פה, לא סתם פה חוויתי את הדיכאון הזה, לא סתם פה חוויתי את הנקודת משבר הראשונה שלי בהקשר הזה של הלימודים, וזהו, זה פשוט קרה. בגלל זה אני אומרת, חברות שלי, אני חופרת פה כבר 15 דקות. המסר שלי אליכם, קודם כל, זה להאמין שכל מקום שאתם מגיעות אליו בטעות, בסוף בדיעבד אתם תבינו שאתם לא פה בטעות.
מישהו למעלה כיוון אתכם ושם אתכם פה, כדי שהטעות הזאת שאתם כרגע חושבים עליה בראש, בסוף תתגלה אצלכם כתגלית, כמשהו שיפתח לכם דרכים. ובואו נקשר את כל הסיפור הזה, החופר, למה שהתחלתי להגיד מקודם, שאני מגיל 15 אמרתי שאני הייתי רוצה להתעסק בזה, אני הזכרתי למה אמרתי את זה, כי כאילו המשפחה שלי של הרופאים וזה, אז הם כאילו ניסו להוריד אותי מהמסלול הזה. אז אני זוכרת שדיברתי עם סבתא שלי, ואני אוהבת אותה מאוד, סבתושן עלייך בעולם, תודה שאת צופה, וישבנו לשיחה, ואז סבתא שלי פשוט אמרה לי, אוי, דנוליה, אנחנו בצפון, את מבינה, אין לזה ביקוש, בשביל מקצועות כאלה צריך להיות בתל אביב. ואז כאילו מהר מאוד אמרתי, טוב, כן, אולי זה פחות בשבילי, אני לא מכירה את תל אביב, אני לא... ובגיל 16, לא הייתי בגיל 16 בתל אביב, לא נסעתי, כאילו לא... והמחשבה שלי היום כל כך השתנתה, כי אני אומרת, היום יש לי רכב, היום אני מבינה שמה שמפריד ביני לבין תל אביב זה 1.5 שעה נסיעה. ודבר שני, סבתוש שלי של גיל 16 שאני הייתי, לא ידעה, ואף אחד מאיתנו לא ידע כמה הצפון שלנו הולך להתפתח. והיום, אני לא יודעת אם אתכם זה מעניין, אבל אותי זה מעניין כי אני בודקת, אבל הרבה דברים בצפון דווקא רק מחכים שיפתחו, ורק מחכים לפתוח ולהתפתח פה. צריך פה אנשים פשוט עם חזון צעיר, חדשני, ככה לפתוח דברים חדשים. ולכן רק צריך להבין שבסוף אם אני ארצה את זה מספיק, אין זו אגדה. אם אני אמצא עבודה בתל אביב מבורך, אז זה מה יש, זה ככה, שוב, אין שום דבר בטעות. אם אין פה עבודה, כנראה שאלוהים ישלח אותי לשם כדי שאני אחווה שם את מה שאני צריכה לחוות. That's it. אין פה, אין כאילו. אז כמו שניתן לראות כרגע, זה נשמע שאני מאוד בטוחה כאילו על ההחלטה שלי. אני רוצה להאמין שזה ככה, כי אני לא... זה נורא מצחיק, כי עד שהגעתי באמת להבנה שאני רוצה לעבוד בתור מעצבת פנים, אז היו לי פה הרבה כאילו דמיונות על אולי ללמוד משאבי אנוש. לא, אולי קלינאות תקשורת, זה דווקא תחום שהיה מאוד מעניין אותי. לא, אבל אולי... וכל דבר, כשדמיינתי לעצמי בראש, לא ישב לי מספיק טוב, ולא באמת ראיתי את עצמי בוויז'ן, כאילו... הרי יש את השאלה, תמיד תשאלי את עצמך, איפה את רואה את עצמך בעוד 5 שנים? נורא קשה לי לענות על זה עדיין, אבל אני רואה את עצמי אישה שלא יושבת במקום אחד, שיש לה פה ויש לה שם ויש לה כאן, ושלא יהיה לי משעמם בחיים, שתמיד יהיה לי משהו שיהיה לי כיף ויהיה לי צבעוני בעיניים, וזה מה שאני רואה. וכשאני חושבת על אדריכלות ועיצוב פנים, זה כאילו מתחבר לי בול עם התמונה שלי, ואני מאוד רואה את זה קורה, וזה כיף לי ממש. כשהלכתי לקנות את הכיסאות האלה, זה היה כבר כשכן ידעתי שאני אתחיל ללמוד אדריכלות, אבל בחנות הזאת, קניתי אותם בטייקית, חנות מצוינת בראש העין, ושם ראיתי מישהי צבעונית, ססגונית כזאת, אישה יפה ברמות, והיא הייתה כזאת כריזמטית. ומה היא? מה אתם חושבות שהיא? היא מעצבת פנים. אז היא באה לשם עם לקוחות, והיא בוחרת להם דברים, והיא עושה להם כאילו התאמה אישית. ואתם מבינות, זה האורח חיים, זה לצאת וללכת לחנות, ולהיות פה, וללכת למשרד שלך, וללכת לבית של הלקוח, וזה מה שאני אוהבת. תנו לי, תטרטרו אותי ככה. וזהו, נשמע שיש לי תשוקה לגבי זה. בואו נראה איך יהיה לי עם הלימודים, למה נראה לי שאני מתחילה את השבוע הראשון, חוזרת עם בכי זלעפות, אבל זה בסדר, זה תמיד קורה לי. כשאני מתחילה משהו חדש, אני פשוט מתפרקת, כי אני מבינה שזו תקופה חדשה שנכנסה לחיים שלי, וזה מבורך, אבל יש פחדים, יש חששות. אני צריכה לעשות לק ג'ל. וקילפתי אתמול את כל הלק ג'ל, לא קילפתי, קניתי מכונת שיוף מביוטיקר, וניסיתי להסיר את הג'ל כמה שיותר בעדינות, כדי שציפורניים לא ייפגעו. הם קצת נפגעו. אבל בסדר. אני הולכת לעשות ג'ל בעזרת השם שאני אספיק, למה כשאני נכנסת לעשות לק ג'ל זה פרוצדורה שלוקחת לי נצח. השעה עכשיו 10:30 ואין לי את כל היום. אני חייבת לעוף, יש לי עבודה היום. גם על זה אני רוצה שנדבר רגע. בקיצר, אני עושה אדום. את כל הדברים שיש לי קניתי מביוטיקר. אני מאז ומתמיד כשהייתי עושה לק ג'ל לעצמי, עושה עם המוצרים שלהם. יש אפילו בנות שעושות לק ג'ל כאילו מקצועיות שמשתמשות בג'לים של ביוטיקר ואומרות שהם מעולים באמת. אני אתחיל מהרגליים או מהידיים? רגליים. יאללה, let's get started. אין לי לוקיישן יותר נוח לעשות את זה, כאילו זה חייב להיות פה. אני מתחילה עם הספוג הזה, אני משאפת את השכבה של הציפורן כדי להוריד שומניות. אני מתחילה עם ג'ל בסיס, שכבה דקה. ואז תוך כדי אני משוחררת בטלפון, כאילו אני איזה דוגמנית. וואו, דיימט. זה היה
ארוך, אבל האמת שאני בהספק נהדר. השעה 1 התחלתי ב10:30, כאילו זה לקח מלא זמן, אבל הספקתי לעשות גם ידיים וגם ברגליים. באמת אין לי סבלנות לזה. אני בחיים לא הייתי מהבנות שמתלוננות על כמה כסף עולה לעשות ציפורניים, כאילו כי זה נוראי. לי אין את הכוח לעשות את זה, ואני עושה את זה בכל זאת, כי לי כרגע אין את הכסף לשלם לאותן בנות שעושות ציפורניים. אבל אני רוצה שתראו את זה ביפה. הבעיה זה שבידיים לא מחזיק לי הג'ל שאני עושה. ברגליים מחזיק לי 1.5 חודשים, בידיים לא מחזיק כלום. שבוע וזה יתקלף. טוב, אני אגיד לכם משהו, אני החלטתי לשנות קצת את התוכניות, לא סיפרתי לכם מלכתחילה את התוכנית, אז חכו. טוב, אז ככה, השעה עכשיו 1 בצהריים. בתחילת היום חשבתי שאולי היום אני אכין לעצמי ארוחות למהלך השבוע, ארוחות צהריים שיהיה לי מוכן. אבל היום אני מעדיפה ספציפית לעשות משהו אחר. הבטחתי, האמת לסבתא שלי שאני אבוא לבקר אותה, אז אני רוצה להאמין שתהיה לי ארוחת צהריים אצלה. I guess. אז המשך היום שלי הולך להיות כבר מחוץ לבית. בעצם אני יוצאת לעבודה. אני לא הסברתי לכם פה, אבל זה מתקשר לנושא שדיברנו היום. אני חזרתי לעבוד בעבודה שלי. שהייתי מדריכה ילדים קטנים בחוג התאמנות קרקע. הייתי מדריכה שם מגיל 13 ועד גיל 17 שלי, שאז התחילה הקורונה ואז סגרו את כל המוסדות חינוך ולא היה חוגים, ואז כבר התגייסתי. ואז הייתי בצבא 2, ואז הייתי בקבע, ואז הייתי במילואים, והם כל הזמן, המנהלים שלי כל הזמן שאלו אותי מתי אני אוכל לחזור. ואז כבר מרוב כמה שכביכול דחיתי את זה וכבר לא חזרתי לעבודה, אמרתי טוב, כנראה שכבר לא יצא לי לעבוד אצלם לעולם. ואז פתאום, לקראת ספטמבר כזה, אני זוכרת שקיבלתי שיחה. ואני כזה, אומייגאד, האם זה ייתכן? כאילו שרוצים להתקשר אליי כדי לשאול אותי אם אני רוצה לעבוד. וזה באמת מה שקרה. וגם פה אלוהים מדייק לי את הדברים שהם בול בשבילי, כי דווקא עכשיו כשאני מתחילה להיות סטודנטית ואני לומדת בלימודי בוקר, אז כאילו אמרתי, טוב, כאילו איזה עבודה אני אוכל לעשות חוץ ממלצרות? ואז הם פשוט צצו משום מקום, ובאמת הם בנו לי תוכנית שלמה ל4 ימים בשבוע. פשוט הבעיה זה שהימי לימודים שלי לפעמים מסתיימים ב5:30, שזה כאילו נורא לא תואם את השעות של החוג. אני כרגע התחייבתי לפעמיים בשבוע, זה מה שאני יכולה להרשות לעצמי, כי אני לומדת, כמו שאמרנו פה, בטבריה, והחוג עצמו נשאר איפה שאני הייתי גרה ומאמנת, אז זה נסיעה של 40 דקות לכל כיוון. מה שמנחם אותי זה שכל המשפחה שלי הרי עדיין נמצאת באותה העיר, אז אני כאילו מנצלת את כל הזמן הפנוי שיש לי לקפוץ לבקר. כאילו גם היום שתבינו מה עשיתי, עכשיו השעה 1 אני רוצה להתארגן ולצאת ולנסוע לבקר את סבתא וסבא שלי לפני העבודה, ואז ב3:30 אני אצא לעבודה, ואז אחרי העבודה אני מסיימת ב9, קבעתי לקפוץ לאבא שלי. אז שתבינו כמה אני ממקבלת. מה שאפשר לדחוף ולהספיק ביום אחד, וכמה שיותר אנשים לראות ביום אחד, אני אעשה את זה. אני כל כך מקווה ורוצה להצליח עדיין יחד עם הלימודים, יחד עם העבודה, להצליח לתמרן את הזמנים ועדיין להיות עם המשפחה שלי בתדירות שאני איתה עכשיו. פשוט משפחה זה כל כך חשוב, כאילו באמת תעריכו. וזהו, אז כאילו פשוט עכשיו יתחילו הלימודים שלי. וכבר נתקלתי בבעיה אחת שעד אתמול, שתבינו איזה נחס, עד אתמול הייתי בטוחה שהמערכת היא לטובתי מבחינת העבודה שאני עובדת פעמיים בשבוע, ואז מסתבר שלא. יום שני וחמישי, אלה הימים שאני נוסעת לעבוד מחוץ לעיר, דווקא הם היו יחסית קצרים. ועכשיו מה שעשו, שינו לגמרי את המערכת, ועכשיו יום ראשון נהיה קצר יותר, ויום שני נהיה ארוך יותר. בקיצור, מה שמשאיר אותי עם לעבוד רק יום אחד. זה נורא מבאס אותי, כי הייתי רוצה להמשיך לעבוד, כי אני אסביר לכם. לי יש תעודת הדרכה שעשיתי בגיל 16 בווינגייט, יש לי תעודת מדריך התעמלות מכשירים, וזה מקנה לי משכורת יותר גבוהה, כי אני כביכול בעלת מקצוע, נגיד את זה ככה. זה לא עבודה שמשלמת לי שכר מינימום, כאילו זה קצת הרבה מעל. ובגלל זה הייתי רוצה כן לשמור על זה. זה לא אותה קריאת תחת, כמו עכשיו ללכת ולמלצר ולסחוב על הגב שלי דברים ולהישאר בעבודה שעות לא שעות. כאילו זה דברים שאני לא יודעת אם אני מוכנה אליהם, בחיים לא הייתי מלצרית, אבל אם נצטרך נעשה את זה. בעבודה הזאת מה שאני אוהבת, אתם מגיעים,
4 בצהריים, פותחים ציוד, מתנפח, מזרנים. יש לי 5 קבוצות, אוקיי? 5 קבוצות, גילאים מ3 עד גיל 16, זה בקבוצות נפרדות. אבל המהלכי אימון סך הכל דומים, הכל מאוד דינמי, זה בין 45 דקות לשעה עם כל קבוצה. הרבה פעמים נגיד אני עומדת, אני מעבירה חימום, אז אני אומרת להם, אוקיי, אנחנו עושים ריצה לפנים, ריצה לאחור, ואז אנחנו מעבירים חימום גמישות. אבל תסכימו איתי שזה לא אותו עבודה פיזית, כמו עכשיו לסחוב על הגב שלי ולמלצר אנשים, וזה לא אותו דבר. וגם אני יודעת שהעבודה היא מ-4 עד 9, ושם זה נגמר, אין הפתעות, אין פתאום איזה משהו שצץ שמאלץ אותי להישאר עד מאוחר, וזה נוח כשאני סטודנטית, כשאני יודעת שהשעות שינה שלי חשובות. אז מבחינת הכל, העבודה הזאת הייתה יותר אידיאלית, אבל לפי מה שאני רואה עכשיו, לא נותר לי ברירה אלא פשוט ללכת למלצר כל השבוע, כמה שאפשר, שישי שבת, כדי שיהיה לי כסף. אני רוצה כסף. אין מה לעשות, אני לא מתכוונת להתפשר על זה, גם כשאני סטודנטית, אני כאילו בן אדם מאוד מאוד מאוד... סליחה, לקח לי כמה רגעים למצוא את המילה, חיפשתי בצ'אט GPT, אני אדם מאוד חומרי, אוקיי? אני אוהבת שיש לי, אני אוהבת שכשאני רוצה משהו חדש, אני אקנה אותו, אני אוהבת לאכול לפעמים משהו טעים, אני אוהבת כסף, אוקיי? אז אין מה לעשות, אנחנו צריכים לעבוד קשה בשביל הכסף הזה, אז כל עוד תהיה לי הזדמנות לעבוד כל השבוע, אני אעבוד כל השבוע, אני מניחה שבתקופות מבחנים, בתקופות של הגשות אני אצטרך להפחית, ובוא נראה בכלל איך אני אתמודד עם זה. אני לא מלצרתי בחיים שלי, כאילו, ואני לא מפונקת, אבל מה שקשור למלצרות, אני לא יודעת, אני לא יודעת לעשות את זה. כי אני מגיל 13 עובדת בעבודה נוחה, אני הופכת ילדים, עושה להם גלגול, זהו, זה כאילו מה שאני עושה בחיים. והייתי בחיל האוויר ותיקנתי מטוסים, אבל חוץ מזה, כאילו כלום ושום דבר, אתם מבינים? אבל בסדר, זה בדיוק היופי, להכניס את עצמי לשגרה חדשה, לאורח חיים שאני אתרגל אליו. זהו, אז כאילו כמו שהבנתם, היום יש המשך יום שהוא משפחתי יותר. תקשיבו, אני חושבת שכמות הדיבורים שחפרתי פה בוולוג הזה זה משהו לא נורמלי, אני מתנצלת. טוב, בווייב המאמנת, שתדעו שהבירקנשטוק זה הדבר הכי טוב שקניתי לעצמי בתאילנד. אני פשוט לא מורידה אותם מאז שהם פה. וזהו, בואו נצא לדרך. השעה 2:30. יש לי פה עכשיו 1.5 שעה כזה. היוש. וירדנו למטה, מתיחה. מי שיכולה להצמיד כמה שיותר את הברכיים לרצפה. וצד שני. סוף הבסיס לכל התרגילים, ואיך שאתם נראות שם, זה פה. גמישות בתרגילים. אני אגלה לכם סוד, יש לי ערוץ ביוטיוב. יש לה ולוגים. חפש. אמיתי, רגל ישרה, 2 ברכיים מתקשרות. אז כאילו אני עושה ולוגים על החיים שלי הזה. יופי, ונעשה שפגט. לא, אני צריכה גם לחזור. מה יפה? שני, זה לא נראה לי.